פרק ד'. ויען אליפז התימני ויאמר, הנישא דבר אליך תלאה, ועצור במילין מי יוכל, הנה יסרת רבים, וידיים רפות תחזק, כושל יקימון מילך, וברכיים קורעות תאמץ. כי עתה תבוא אליך ותלה, תיגע עדיך ותבהל. הלא יראתך כסלתך, תקוותך ותום דרכך. זכור נא, מי הוא נקי אבד? ואיפה ישרים נכחדו? כאשר ראיתי חורשי אבן וזורעי עמל יקצרוהו, מן נשמת אלוה יובדו, ומרוח אפו יכלו. שאגת אריה וכל שחל, ושיני חפירים ניטעו. ליש עובד מבלי טרף, ובני לוי יתפרדו. ואלי דבר יגונב, ותיקח אוזני שמץ מנהו. בסעיפים מחזיונות לילה, בנפול תרדמה על אנשים, פחד כראני ורעדה, ורוב עצמותי הפחיד. ורוח על פניי יחלוף, תסמר סערת בשרי, יעמוד ולא אכיר מראהו, תמונה לנגד עיניי, דממה וקול אשמע. האנוש מאלוה יצדק, אם מעושהו יתהר גבר, הן בעבדיו לא יאמין, ובמלאכיו ישים תהולה. אף שוכני ותחומר, אשר בעפר יסודם, ידכאום לפני עש. מבוקר לערב יוקטו, מבלי משים לנצח יובדו. הלא נישא יתרם בם, ימותו ולא בחוכמה.